שיעור שנלמד היום יהיה לעילוי נשמת רבי יוסף בנימין רב מנשה קלטמן. נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק תתוו, השיחה הראשונה לפרשת ויחי. פרשת ויחי מתחילה בפסוק ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. כלומר, יעקב אבינו חי במצרים 17 שנה, והתורה מצטטת את סך הכל של ימי חייו, 7 שנים ו-40 שנה, 147 שנים. בפשוטם של דברים עלינו להבין, הרי בפרשה הקודמת למדנו שיעקב אבינו אומר לפרו שימי שני מגוריי 30 שנה. כלומר, יעקב אבינו אומר בפירוש הוא בן 130. וכאן התורה אומרת שיעקב חי עוד 17 שנים. כל אחד יודע לעשות את החשבון ש-130 ועוד 17 שנה זה 147 שנים. מדוע התורה רצתה לציין עוד הפעם ולמנות את שני חיי יעקב אבינו בזמן שאנחנו כבר יודעים את זה מהחישוב של הפרשה הקודמת והתוספת בפרשתנו שהוא חי במצרים 17 שנה? אפשר לומר שהתורה רוצה לציין במיוחד את שנות חיי יעקב במצרים ולומר עליהם ויחי, כי השנים שיעקב אבינו חי עד ירידתו למצרים לא היה נחשב שנות חיים אמיתיים. כפי שיעקב בעצמו אמר, רעים היו ימי שני חיי, מלאים בעמל והנחה. הוא ברח מעשיו, הוא היה אצל לבן, ביום החלני חורב וקרח בלילה, מכירת יוסף. רק עכשיו שהוא ירד למצרים והתגורר במיטב הארץ, וראה את בניו שלמים ואת בנו יוסף כמשנה למלך, רק אז אפשר לומר ויחי יעקב. מובן מדוע התורה מזכירה כאן ויחי יעקב יחד עם השנים במצרים, כי כאן הוא הרגיש את החיים לאמיתתם. ובכל זאת התורה מציינת את כלל ימי חייו קמ"ז שנים, כדי לרמוז ש-17 השנים האחרונות הטובות, שהם השנים שבהם התקיים בו ויחי, הם השכיחו את הצער והאגמת נפש של כל השנים הקודמות, עד אשר כולן נראו כשנים טובות, בבחינת כולן שווין לטובה. נבין את הדברים בעומק יותר, מדוע התורה מציינת שהויחי יעקב ביחס ל-17 שנה, שזה היה שיא החיים והטוב, בעצם זה הביא את יעקב אבינו למצב שכל ימי שנות חייו נהפכו לבעניין של ויחי. הדברים יובנו בעומק יותר על פי דברי רש"י בתחילת הפרשה. רש"י מתחיל את הפרשה בשאלה למה פרשה זו סתומה. מה הכוונה פרשה זו סתומה? יש בתורה פרשיות פתוחות ויש פרשיות סתומות. פרשה פתוחה בתורה תמיד פותחת בשורה חדשה בספר התורה. פרשה סתומה בתורה מתחילה תמיד בספר התורה באמצע שורה. אבל יש רווח של 9 אותיות בין המילים האחרונות לתחילת הנושא הבא. כלומר, פרשה פתוחה תמיד תתחיל בספר תורה בראש השורה, ופרשה סתומה מתחילה באמצע השורה, אבל בהפסק של 9 שורות. כאן בפרשת ויחי יש דבר שהוא יוצא מן הכלל בכל התורה כולה, שהן שום הפסק בין סיום פרשת ויגש לתחילת פרשת ויחי. אפילו לא רווח של 9 אותיות, אלא הפרשה מסתיימת
ומיד לאחר מכן מתחיל המילים ויחי. שואל רש"י, מדוע הפרשה סתומה? מדוע אין כאן איזה הפסק כרגיל וכנהוג בין פרשה לפרשה? אומר רש"י, פירוש אחד, לפי שנפטר, כיוון שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. מכיוון שיעקב אבינו נפטר בפרשה, אז עם ישראל עיניהם וליבם נסתמו, התחיל עניין השעבוד. הסבר שני, מדוע הפרשה סתומה? ביקש לגלות את הקץ ונסתם ממנו. יעקב אבינו בהמשך הפרשה קרא לבניו ורצה לגלות להם את הזמן של אחרית הימים. והנה נסתם ממנו הקץ. אלו פירושים, שתי פירושים שרש"י מביא מהמדרש מדוע הפרשה היא סתומה. או לרמז על פטירתו של יעקב אבינו או על זה שהוא רצה לגלות את קץ הגלות ונסתם ממנו. שמעיינים במדרש, שזה מקור דברי רש"י, במדרש יש פירוש נוסף. מה הפירוש הנוסף שמובא במדרש? במדרש מובא מדוע הפרשה היא סתומה? כי סתם ממנו כל צרות שבעולם. כלומר, ב-17 שנה האלו שיעקב אבינו היה במצרים, נסתם ממנו כל הצרות שהיה לו עד עכשיו. מעכשיו התחיל תקופה של שלווה, של רוגע, של נעימות. נסתם ממנו כל הדברים הלא טובים, והתחיל תקופה חיובית. רש"י לא מביא את הפירוש השלישי שמובא במדרש. לכאורה, הפירוש הזה הוא הכי מתאים בפשוטו של מקרא. מכיוון שלמדנו בפרשת ויגש על המצב הטוב של בני ישראל בארץ גושן. ויפרו וירבו במאוד. מיד לאחר מכן התורה ממשיכה ויחי יעקב בארץ מצרים. סביר לומר שהתורה רוצה להדגיש שויחי יעקב זה המשך לפרשה הקודמת, שכמו שלמדנו שהם היו בארץ מצרים, בארץ גושן, הם היו במצב של מיטב הארץ, ויפרו וירבו, לכן גם כאן זה המשך, כי ב-17 שנה האחרונים נסתם ממנו כל הצרות שבעולם. את הפירוש הזה, שהוא לכאורה הפירוש הכי מתאים לבאר את סמיכות הפרשיות, מדוע אין הפסק ביניהם, כדי לרמז שזה מצב טוב שנסתם ונגמר כל הצרות, את זה רש"י לא מביא בפשוטו של מקרא. איזה פירושים רש"י מביא בפשוטו של מקרא? מדוע הפרשה היא סתומה? או את הפירוש שיעקב אבינו נפטר? או את הפירוש שהוא רצה לגלות את הקץ ונסתם ממנו? מדוע הוא לא מביא את הפירוש הנוסף שלכאורה זה הכי מתאים בפשוטו של מקרא? גם עלינו להבין מדוע מקדים רש"י את הפירוש מפטירת יעקב לפירוש שהוא רצה לגלות את הקץ. לכאורה זה שהוא רצה לגלות את הקץ זה היה עוד בחייו ונסתם ממנו, ורק לאחר מזה הוא הסתלק. אז לפי סדר הפרשה היה מתאים לכאורה לומר את הפירוש הראשון, שהוא רצה לגלות את הקץ ונסתם ממנו. פירוש נוסף, שיעקב אבינו נפטר ולכן הפרשה היא סתומה. הדברים יובנו בהתאם למה שמבארים המפרשים על שאלה נוספת כאן בפרשה. בפרשתנו מדובר על פטירתו של יעקב. בפרשתנו מדובר על זה שיעקב אבינו רוצה לגלות את הקץ והקץ נעלם ממנו. כלומר, יש דברים סתומים. אם כך, איכן הפרשה הייתה צריכה להיות סתומה? כאן או לקראת סיפור פטירת יעקב אבינו? אם שם הפרשה הייתה סתומה, היינו מבינים יותר טוב מדוע זה סתום, כי מסופר על פטירתו של יעקב אבינו.
או על כל פנים בסמיכות לזה שהוא רצה לגלות את הקץ. מדוע הסתימה של הפרשה מתחיל בתחילת הפרשה? אומרים המפרשים, אם היה חלק בפרשה סתום, כלומר ללא הפסקה וללא רווח, באמצע הפרשה לא היה ניכר השאלה מדוע הפרשה סתומה. כי בתוך פרשה שיש סמיכות של פסוקים, זה לא כל כך ניכר. מכיוון שרצו שיהיה כאן ניכר שינוי, לכן בפרשתנו שהיא פרשה יוצאת מן הכלל, עשו סתימה, כלומר המשך ישיר ללא כל הפסקה, כדי שכל אחד יבוא וישאל, רגע, מה זה? זה הפרשה היחידה בתורה שאין שום רווח בינה לפרשה הקודמת, פרשה שהיא סתומה לחלוטין, כדי להדגיש את עניין הסתימה בפרשתנו. אבל אם זה היה נכתב פרשה סתומה באמצע הפרשה, לא היינו מבחינים בזה, ולא היינו שואלים את השאלה מדוע הפרשה סתומה. ומכיוון שהפרשה סתומה בתחילתה, זה בא לומר לנו שהסתימה של הפרשה אינה קשורה רק למילים או לפסוקים הראשונים הנמצאים בפרשה, אלא הסתימה של הפרשה קשור עם התוכן הכללי של הפרשה. מהו תוכן הכללי של פרשת ויחי? הטוב שהתרחש עם יעקב אבינו בארץ מצרים, או הסתלקותו? שמסתכלים בפרשה, מיד בתחילת הפרשה, ויקרבו ימי ישראל למות, הוא קורא לבנו ליוסף, הוא משביע אותו, הוא קורא לאפרים ומנשה, הוא מברך אותם לפני פטירתו, הוא קורא לבניו ומברך אותם לפני פטירתם. כלומר, בעצם הפרשה כאן, למרות שהיא נקראת ויחי, על מה הפרשה מדברת? הפרשה מדברת על פטירתו של יעקב מתחילתה ועד סופה, ואת ההכנות לקראת פטירתו. אם הפרשה הייתה רוצה לדבר על הטוב שהיה אצל יעקב אבינו בארץ מצרים, הפסוק ויחי יעקב היה צריך להיות בסיום פרשת ויגש. כי פרשת ויגש מספרת על הטוב שנחל יעקב אבינו בארץ מצרים. הפגישה עם יוסף, הישיבה במיטב הארץ, הפסקת הרעב וכו'. מזה שהפרשה מתחילה ויחי יעקב, בתחילת פרשתנו, כהקדמה וכפתיח לפטירתו של יעקב אבינו, שזה בעצם כללות כל הפרשה, מבין רש"י בפשוטו של מקרא, שפרשת ויחי עניינה לספר לנו על הפטירה של יעקב אבינו, ולא על החלק הטוב שהיה אצל יעקב אבינו. הפירוש שמובא במדרש, שסתה ממנו כל צרות שבעולם, זה לא קשור לפרשת השבוע. זה קשור לפרשת ויגש, בפרשה שמדובר על השפע והטוב שהיה ליעקב אבינו. בפרשתנו הרי מדובר על פטירתו ועל הסתלקות השכינה שהוא רצה לגלות את הקץ. לכן רש"י לא יכול להביא את הפירוש שמובא במדרש שסתה ממנו כל הצרות. כי סתימת הצרות קשורה עם האירועים של ה-17 שנה האחרונים שהם מסופרים בפרשת ויגש. מה שאין כן בפרשתנו שמדובר על פטירתו של יעקב אבינו, לכן רש"י מביא רק את הפירושים שמדגישים את החלק הפחות טוב. שמה? שיעקב אבינו הסתלק, וזה עיקר העניין שהפרשה סתומה. מתחיל הצרת השעבוד, וגם כהמשך וכהוספה שהוא רצה לגלות את הקץ והקץ נסתה ממנו. כלומר, רש"י מבין בפשוטו של מקרא, שמכיוון שהפרשה ותוכנה מדברת על פטירתו של יעקב אבינו, שזה דבר בלתי רצוי, בוודאי שגם הסיבה שהפרשה היא סתומה, זה לא מטעם חיובי, אלא מטעמים שליליים. מה הטעמים השליליים? פטירתו של יעקב ונסתם עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד, או על כל פנים זה שנסתם מיעקב אבינו עניין הגאולה. עד כאן הסברנו
בפשוטם של דברים, מדוע הפרשה היא סתומה ומדוע רש"י מביא את הפירושים הללו ולא את הפירוש החיובי, כי זה לא קשור לפרשת ויחי המדברת על פטירתו של יעקב. עדיין לא מובן בפנימיות העניינים, והוא העיקר, מדוע הפרשה נקראת בשם ויחי? ומדוע הפרשה מדברת על ויחי יעקב? לכאורה, היה צריך שהפסוק ויחי יעקב 17 שנה ייכתב בסוף פרשת ויגש, כסיום לתקופה החיובית של יעקב אבינו במצרים. ופרשת ויחי שמדברת על פטירתו של יעקב אבינו ועל המאורעות שקדמו להסתלקות, הייתה צריכה לכאורה להתחיל במילים ויקרבו, ויהי ימי יעקב 100 שנים, 40 שנה ו7 שנים, ויקרבו ימי ישראל למות. להתחיל את הסיפור של סיכום שנות חייו ופטירתו. מדוע הפרשה מתחילה בפסוק ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? שכפי שאמרנו מדברי המפרשים, ה-17 שנה זה השנים הטובות ביותר שהיו ליעקב אבינו במצרים. ובוודאי שיש קשר בין שם הפרשה לכללות הפרשה. שלמרות שהפרשה מדברת על פטירתו של יעקב והמאורעות סביב הפטירה, הפרשה נקראת דווקא בשם ויחי יעקב. ממשיך הרבי בסעיף ו' של השיחה, ביור נפלא על פי פנימיות העניינים, מדוע הפרשה נקראת ויחי? מה זה חיים אמיתים? חיים אמיתים זה קיום נצחי ללא שינויים. הקדוש ברוך הוא נקרא חיים כי הוא מקור החיים. חיים זה דבר אמיתי, כנאמר בפסוק, והשם אלוקים אמת הוא אלוקים חיים. אמת זה דבר שהוא לא פוסק ולא משתנה. דבר שיש בו הפסק ושינוי נקרא כזב. לכן נערות שמתייבשים אחת לשבע שנים נקראים במשנה נערות המחזבים, והם פסולים לקידוש מי חטאת לפרה אדומה, כי הם לא מים חיים. העולם נברא במספר שבע, זה חייב להיות לפחות זרימה של שבע שנים. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. המילים אמת מורכבות, המילה אמת מורכבת משלוש אותיות, א' תחילת האותיות, מ' האות האמצעית ות' האות האחרונה. כלומר אמת זה היעדר השינוי, מההתחלה והאמצע עד לסוף. אני ראשון ואני אחרון ומבלדי אין אלוקים. כלומר אמת זה לא רק שלא משקרים, אלא אמת זה היעדר השינוי, נצחיות. המהות של הקדוש ברוך הוא זה אמת, ורק הוא אמת, כי הוא לא נפסק ולא יכול להיות בגדר השינויים, לכן הוא אלוקים חיים. כלומר, מציאות של חיים זה דבר אמיתי שאין בו הפסק ושינויים. אנחנו רוצים למדוד מה זה חיים, דבר שעומד בפני השינויים ונשאר יציב לעד. המציאות שלנו כנבראים היא לא מציאות אמיתית, כי המציאות שלנו היא מציאות מוגבלת שנפסקת. אין אצל יהודי מצד החלק הגשמי שלו חיים אמיתיים. מתי יהודי נהפך להיות חי בחיים אמיתיים? ברגע שהוא קשור לאלוקות. יהודים נקראים חיים ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ברגע שהוא דבוק לאלוקים, שהוא מציאות אמיתית ונצחית בכל הזמנים ובכל המקומות, גם יהודי מקבל משמעות של חיים. כדי שהחיים האמיתיים של היהודי, שמהו החיים האמיתיים של היהודי? דבקות באלוקות, יהיה ניכר גם בעולם הזה הגשמי, מעמיד השם את האדם בניסיונות והפרעות על הדבקות שלו בהשם, וכשאדם נשאר שלם ולא נפגם ההתקשרות שלו לתורה ומצוות בכל המצבים ובכל השינויים שישנם מצד שינויי הזמן, זה מגלה וגורם שיהיה ניכר וגלוי לכל שהחיים שלו הם החיים האמיתיים של דבקות בהשם שלא ניתנת לידי שינוי. לכן מובן מדוע פרשת השבוע נקראת ויחי יעקב, וזה התחלה של הפרשה שמדברת בעצם על פטירתו של יעקב. בכל השנים הקודמות לא ראו בוודאות שהחיים של יעקב הם חיים אמיתיים.
האבות הרי הן אין המרכבה, וגם על אבות העולם נאמר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. גם אצל צדיקים. ויעקב אבינו תמיד היה בחשש, שמא יגרום החטא. ולכן, מה שיעקב אבינו היה דבוק בהשם כל השנים בארץ ישראל, גם שהוא עבר צרות ואיסורים רבים, זה עדיין לא היווה הוכחה ברורה לויחי. גם שהוא ראה את בניו ובני בניו צדיקים, אם זה עדיין בארץ ישראל, זה עדיין לא סימן ברור שהוא חי. כי אי אפשר לדעת מה יקרה אם יגורו במצרים, בארץ שהיא כל כך חומרית. שיעקב אבינו הגיע בתקופה ממש סמוך לפטירתו. והוא הגיע למצרים, שמצרים נקראת בפסוק ערוות הארץ. ושם במצרים הוא מקיים את התורה והמצוות בשלמות. עד הרגע האחרון של חייו. והוא רואה במצרים שמיטתו שלמה. הוא רואה שכל בניו שלמים בצדקתם. הוא רואה את יוסף הצדיק שהוא מלך למרות שהוא נשבע בין הגויים. הוא רואה את מנשה ואפרים שנולדו במצרים שהם ראויים לברכה. ואיזה ברכה? ברכה שמברכים את כל עם ישראל במשך כל הדורות. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. אז התגלה שהחיות האמיתית של יעקב אבינו, שכל השנים הקודמות שבחיצוניות היו לכאורה רוויות איסורים ועוגמת נפש, בעצם בנקודה של החיים, שמהי נקודת החיים? דביקות באלוקים חיים, רואים שהכל זה אמת. כלומר, כאן במצרים התגלה שכל החיים שלו בארץ ישראל גם בעצם היו חיים דבוקים לגמרי בהשם. בעומק יותר אפשר לומר, כפי שממשיך הרבי בסעיף ח', שהסיבה שהפרשה נקראת ויחי, לא רק בגלל שיעקב אבינו כרגע הגיע למצב שהוא ראה את כל השינויים שחלו איתו ועם בניו במצרים וכולם דביקים בהשם. אלא בעצם הפרשה נקראת ויחי כי היא רוצה לרמז על התקופה שלאחר פטירתו של יעקב אבינו. הגמרא אומרת יעקב אבינו לא מת. מה זרו בחיים אף הוא בחיים. לכן אצל יעקב אבינו לא כתוב אף פעם מיתה. כלומר, החיים האמיתיים של יעקב אבינו שזרו בחיים. חיים אמיתיים חיי נצח, כמו שהקדוש ברוך הוא נצחי, שעם ישראל מחוברים למקור החיים. מתי ניכר החיים האמיתיים של יעקב אבינו? לאחר שיעקב אבינו נשמתו יוצאת מן הגוף. ורואים שהחיות שלו היא לא רק חיות נצחית בנשמתו, אלא גם בעולם הזה בניו ממשיכים לחיות באותם חיים האמיתיים שחי יעקב אבינו? זה הסמל לויחי יעקב. ולכן הפרשה נקראת ויחי, לומר לנו שדווקא אחרי פטירת יעקב אפשר וצריך לומר ויחי יעקב. כי דווקא לאחר פטירתו, שבניו ממשיכים את אותו חיים נצחיים ואותו דביקות שהייתה ליעקב אבינו, בזה מתגלה ויחי יעקב. עכשיו נבין, על פי פנימיות העניין, מדוע רש"י משמיט את הטעם השלישי. אמרנו שבמדרש כתוב, סתה ממנו כל צרות שבעולם. רש"י לא מביא את זה ומביא את הטעמים, מדוע הפרשה סתומה, כי יעקב אבינו נפטר, או שהוא ביקש לגלות את הקץ לבניו ונסתה ממנו. רש"י רוצה לרמז לנו בזה, שהתוכן של ויחי יעקב, איפה רואים שיעקב אבינו חי? דווקא שני הפירושים האלו מגלים לנו את החיים האמיתיים של יעקב. אחרי שיעקב אבינו מסתלק והמצב סתום, לא רואים אותו, ובניו ממשיכים את החיים האמיתיים בגלות, באיזה אופן? שהם דבוקים בהשם באמצעות תורה ומצוות? זה סמל שיעקב אבינו חי. זה שבני ישראל מקיימים את התורה ומצוות בזמן שאין שיבוד וגלות, זה לא חידוש כזה גדול. זה שבני ישראל מקיימים תורה ומצוות בגלות, אבל הם יודעים מתי הגאולה תבוא, כמו שיעקב רצה לגלות, אם יעקב היה מגלה ובני ישראל היו מקיימים תורה ומצוות בדביקות, עדיין לא היה ניכר באופן מושלם את הויחי יעקב. דווקא שנמצאים בשיבוד וצרות,
ובשכל האנושי לא רואים מוצא, נסתם הקץ, ובכל זאת יהודים מאמינים באמונה שלמה שהגאולה תבוא. אחכה לו בכל יום שיבוא, ולומדים תורה ומקיימים מצוות גם בזמן של נסתם הקץ ולא רואים מוצא, אז מתגלה בעצם שהחיים האמיתיים של יהודים זה תורה ומצוות. ולכן ויחי יעקב שהוא בחיים, דווקא שזרו בחיים לאחר פטירתו, נמצאים במצב שנסתם הקץ ולא יודעים מתי תבוא, ומחכים ומצפים ודבוקים בהשם, אז רואים ויחי יעקב. לכן רש"י מביא דווקא את שני הטעמים הראשונים. אם רש"י היה מביא את הטעם שמובא במדרש, שסתה ממנו כל צרות שבעולם, זה לא מוכיח שעם ישראל חיים? כי במצב שאין צרות ונמצאים במיטב הארץ, והכל טוב והכל ברווחה, מה הראיה שויחי יעקב? המבחן לויחי יעקב זה מתי שיש סתימה ולא רואים את הסתימת הצרות, אלא לצערנו עדיין יש שעיבוד וצרות. אז מתגלה הפנימיות של הגלות, שהפנימיות של הגלות מגלה בעצם את האמת של היהודי, שדווקא באמצעות זה מגיעים לגילויים של הגאולה השלמה. ולכן רש"י אומר, ביקש לגלות את הקץ לבניו ונסתם ממנו. רש"י רוצה להגיד מדוע הפרשה סתומה. היה יכול לומר כי נסתם ממנו הקץ. מדוע רש"י אומר ביקש לגלות את הקץ? רש"י רוצה לרמז בזה שזה שנסתם הקץ, בזה התמלה הבקשה של יעקב אבינו. יעקב מבקש לגלות את הקץ. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה שאני סותם את הקץ, זה לא להעלים את הקץ חס ושלום. אני רוצה שיגיעו בעבודה של סתימת הקץ לגאולה האמיתית והשלמה. שנמצאים במצב שלא יודעים מתי זה הקץ ולא רואים, ובכל אופן דבוקים, זה בעצם מגלה את הגאולה. אתה רוצה לגלות את הקץ, אתה רוצה לגלות את הגאולה, אני אסתום מהם את תאריך של הקץ, והם יעמדו דבוקים בהשם גם באותם רגעים. זה יהיה ההכנה האמיתית לגלות את ויחי יעקב, וזה ההכנה האמיתית לגרום ולגלות את כל הגילויים של הגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש.